and Holy Spirit. In the name of the Lord Jesus Christ. Fire! Regarde ma passine. Fire! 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 תעצור או שאני אדרע עליך טייזר! תעצור! תעצור או שאני יורד! בוא תתמוך שיש לך ביד! תוריד את ה... תוריד את הבזנת! חכה, חכה, יש את הפנים עם הבזנה, חבר'ה. חכו. דוד, זה רחוק? סטופ! בוא נעשה לו רגע איזה איגו. נו, תן לו טייזר. תן לו, יופי, יאללה. יופי. תוריד לו את זה.